אז כמו שאתם כבר בטח מבינים, בסביבת MATLAB יש כבר כמה שנים טובות פתרונות מאוד נוחים ויעילים לתחום של ה-Deep Learning, ובהם תעסוק ההרצאה שלי. אז ההרצאה של ברוס עסקה ב-AI, בתוך AI יש לנו את Machine Learning, ובתוך Machine Learning יש לנו את Deep Learning. מה בדיוק ההבדל? אז ב-Machine Learning אנחנו מפתחים אלגוריתמים שמיועדים לאפשר למחשב ללמוד מתוך דוגמאות, ו-Deep Learning זה סוג של Machine Learning שבו החילוץ של הפיצ'רים לא מבוצע בצורה ידנית, אלא מבוצע בצורה אוטומטית. ומה הכוונה? נגיד שיש לנו בעיה של הבחנה בין חתול ומכונית. אנחנו רוצים ליצור אלגוריתם שיבדיל לנו בין חתול ומכונית. אז ב-Machine Learning, החילוץ של הפיצ'רים, כמו שאמרנו, הוא ידנית. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחשוב מה מאפיין חתול ומה מאפיין מכונית. אז לחתול יש זנב, לחתול יש עיניים, לחתול יש אוזניים, למכונית יש לוחית רישוי, יש דלת. בעצם, בזאת אנחנו עכשיו הגדרנו פיצ'רים של כל אחד מהקלאסים שלנו בבעיה, ואנחנו בונים מודל, מחפשים עכשיו בתמונה האם יש זנב, האם יש עיניים, האם יש אוזניים. אם יש, אז כנראה שזה חתול. בדיפ לרנינג, החילוץ של הפיצ'רים הוא מבוצע בצורה אוטומטית. אנחנו לא צריכים לחשוב בכלל מה מאפיין חתול, מה מאפיין מכונית. אנחנו רק צריכים להכניס למודל שלנו הרבה דאטה, הרבה תמונות, כמה שיותר, יותר טוב, והוא כבר ילמד לבד לגלות מה שחשוב בשביל להבחין בין חתול לבין מכונית. בדיפ לרנינג אנחנו מעבירים את הקלט שלנו דרך רשת שמורכבת מהרבה שכבות, בכל שכבה מבוצע איזשהו חישוב, ועבור משימות מעולם עיבוד התמונה, אתם יכולים לראות ארכיטקטורה אפשרית של רשת שכזאת שנקראת Convolutional Neural Network, או בקיצור CNN. הרשתות של הנוירונים הן לא דבר חדש, הן לא משהו מהשנים האחרונות, זה משהו שקיים כבר כמה עשרות שנים. ובכל זאת התחום הזה פרח רק בכמה שנים האחרונות. ומה בעצם גרם לתחום הזה להיות כל כך פופולרי? אז מאז שנת 2010 מתקיימת תחרות מאוד מפורסמת של זיהוי אובייקטים מתוך מאגר שמכיל הרבה קלאסים של תמונות, הרבה סוגים של תמונות, מאגר שנקרא ImageNet, מכיל מעל מיליון תמונות, מעל 1,000 קלאסים, מעל 1,000 תמונות לכל קלאס, ובעצם העולם מתבקש להגיש את הפתרונות שלו לסיווג של המאגר הזה. הפתרונות נמדדים כמובן לפי כמויות השגיאות שיש בהם. אז נגיד שהגשתם איזשהו פתרון, בודקים מה הניחוש שלכם עבור תמונה מסוימת, שלא פגשתם בתהליך האימון, אבל כמובן תמונה שהופיעה, שהקלאס שלה הופיעה בתוך הקטגוריות שהיו באימון. אם טעיתם 5 פעמים, זאת אומרת אם 5 הניחושים הראשונים שלכם היו שגויים, אז רק אז זה נחשב שגיאה. בשנת 2010, הקוד הכי טוב שפתר את האתגר הזה, השיג אחוז שגיאה של בערך 28%. זאת אומרת, כמעט כל תמונה שלישית פוענחה לא נכון, אפילו אחרי 5 ניסיונות. עכשיו, אני אשמח לראות את הידיים שלכם, כמה מכם הייתם מוכנים להיכנס לרכב אוטונומי, שבהסתברות של שליש, לא יזהה טוב ב5 ניחושים הראשונים שלו את מה שעומד מולו. יש כאן מישהו או שאתם עדיין ביישנים? אף אחד. אוקיי, כמה מכם הייתם מוכנים שאלגוריתם רפואי ינתח את התמונות הרפואיות שלכם, את איזשהו רנטגן שעשיתם או איזו בדיקת MRI שעשיתם? כמה מכם הייתם מוכנים שאלגוריתם כזה יטעה בהסתברות של שליש כמעט, גם אחרי 5 ניחושים? אף אחד, זה נורא ואיום. זה מה שהיה ב-2010 וזה היה הדבר הכי טוב שהצליחו להשיג. ב-2011 היה שיפור קל, האחוז שגיאה ירד ל-26%, עדיין לא משהו שאפשר להיות מרוצים ממנו. 2012 זאת הייתה השנה שבה פעם ראשונה הצליחו לפתור את האתגר הזה בעזרת גישה מבוססת Deep Learning, שנתנה תוצאות מדהימות, בעצם האחוז שגיאה ירד לאזור ה-16%, ומאז כל שנה האחוז שגיאה הולך ויורד, כשהיום בעצם כבר אפשר להגיד שהאחוז השגיאה של המחשב הוא יותר טוב מאחוז השגיאה של בני אדם שמסתכלים על אותן התמונות כשהן ברזולוציה טיפה מופחתת. אז מה גרם לתחום הזה לפרוח? יש 3 פקטורים שאפשרו לתחום הזה לפרוח בשנים האחרונות. דבר ראשון, כוח מחשוב. מה שיש לנו היום לא היה לנו פעם. היום לכל אחד יש דואל קור, קוואד קור, אוקטה קור, גישה לאיזה סרבר חזק, קלאסטר, אולי אפילו ענן. זה משהו שמאוד חשוב כשאנחנו עושים דיפ לרנינג, יש הרבה חישובים שכרוכים בעבודה בגישת דיפ לרנינג.
פקטור נוסף זה הזמינות של סטים של מידע שאפשר להשתמש בהם כדי לאמן את המודלים שלנו, כמו אותו מאגר אימג'נט שהזכרנו או מאגרים אחרים. אנחנו כבר לא צריכים לבוא ולהתחיל לבנות את הדאטה סט שלנו בהרבה מקרים. אנחנו יכולים לבוא ולקחת את המאגרים שיש ברשת, בקהילה, ולבדוק איך האלגוריתם שלנו מתפקד עליהם. פקטור שלישי, דבר אחרון שאני רוצה להזכיר שגרם לתחום הזה לפרוח, זה הזמינות של מודלים שאנשים אחרים פיתחו. אנחנו יכולים לבוא ולקחת מודלים שאחרים פיתחו, שהם השקיעו הרבה זמן לחשוב על איך לבנות את הארכיטקטורה שלהם, הרבה זמן בלאמן אותם עם חומרה חזקה. אנחנו יכולים לבוא ולקחת את העבודה שאחרים עשו, ולעשות לה שינוי קל, ככה שהיא תדע לפתור את הבעיה שמעניינת אותנו, ולא רק את הבעיה שהיא נועדה לפתור במקור. זה נקרא Transfer Learning. אז יש לנו פה עסק עם טכנולוגיה מאוד חזקה, מאוד טובה, אבל, הנה מגיע אבל, יש כמה אתגרים. יש כמה אתגרים בעבודה בגישת Deep Learning. דבר ראשון, יש לנו כמויות עצומות של דאטה, שאנחנו צריכים לדעת איך לנהל, שאנחנו אולי גם צריכים לעשות לו לייבלינג, שזאת משימה שאף אחד לא אוהב לעשות, וזה אתגר. אתגר נוסף, הוא אמרנו שאחד מהפקטורים שאפשרו לתחום הזה לפרוח, זה הזמינות של כוח חישוב. אבל אני לא יודע כמה מכם יודעים לתכנת GPU'ים, כמה מכם יש להם את הכישורי IT הנדרשים בשביל להפעיל עכשיו קלאסטר או לעבוד על ענן. זה אתגר. אתגר נוסף הוא שלפעמים, לא תמיד, רק לפעמים, דברים לא מצליחים בדיוק בניסיון הראשון. לפעמים אנחנו צריכים לעשות דיבאגינג, לפעמים אנחנו צריכים יכולות של ויזואליזציה כדי להבין למה דברים לא הצליחו כמו שחשבנו שהם יצליחו, וזה אתגר. עוד אתגר, הזכרנו את המודלים המפורסמים והטובים שאחרים פיתחו, ואנחנו רוצים לבוא ולהשתמש בהם לצרכים שלנו. אנחנו צריכים איזושהי גישה למודלים האלה, צריכים איזשהו ממשק שאפשר לנו לשנות אותם בשביל שהם ידעו לפתור, יוכלו לפתור גם את הבעיות שמעניינות אותנו. זה אתגר. והאתגר האחרון הוא ה-deployment. בסופו של דבר אנחנו לא מאמנים מודלים בשביל שהם ירוצו רק על המחשב שלנו, אלא אנחנו רוצים להעביר אותם למחשבים אחרים, רוצים להעביר אותם אולי לאיזה GPU של NVIDIA, אולי לאיזה CPU של אינטל או פלטפורמה של ARM או טארגט אחר. ולא לכולנו יש את הידע שדרוש בשביל לעשות את ה-implementation הזה. אז בדקות הקרובות אני אראה לכם איך סביבת MATLAB הופכת את התחום הזה של Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, איך היא מאפשרת להתמודד עם כל אותם האתגרים שהזכרנו מוקדם יותר. אז קודם כל, בנוגע לניהול של המידע והלייבלינג. אז אם הדאטה שלנו הוא תמונות, יש פונקציה שנקראת Image Data Store, שאני יכול להשתמש בה בשביל להצביע בקלות על עשרות אלפי התמונות שיושבות לי על הדיסק, או באיזה דאטאבייס, או באיזה Big Data File System. אני יכול לטעון בקלות את כל הפקודות האלה בתור אובייקט יחיד. בנוגע ללייבלינג, אז זאת משימה שאף אחד לא אוהב לבצע, אבל עם MATLAB הייאוש נעשה יותר נוח. נניח שאנחנו מעוניינים לאמן גלאי של רכבים למשל. אז כדי שהדיטקטור שאנחנו נאמן ידע לגלות רכבים, אנחנו צריכים להזין אותו עם איזושהי טבלה, שאומרת לו שבכל אחת מהתמונות, איפה נמצא הרכב שאני תייגתי בכל אחת מהתמונות. זה גם יכול להיות מולטי-קלאס דיטקטור, ואז יש כמה עמודות כאלה. בשביל ליצור את הטבלה הזאת, אפשר להשתמש ב-Image Labeler App שאתם רואים כאן בשקף, או ב-Video Labeler App, ואני אדגים עם סרטון. אז קודם כל, ה-Image Labeler App זה כלי שעוזר לכם לתייג את הדאטה שלכם בצורה נוחה. בעצם אני מסתכל כאן על איזשהו פריים, איזושהי תמונה, ואני מתייג את הבאונדי בוקסס של כל המקומות שבהם מופיע לי רכב, ואני גם יכול גם קלאס אחר, למשל כמו שעכשיו, אני מתייג את התמרור. אז זה ה-Image Labeler App, ואפשר אפילו לעזר בכלי הזה בשביל לעשות חצי אוטומציה לתהליך. בעצם אם יש לנו איזשהו אלגוריתם אוטומציה שאנחנו רוצים לעבוד איתו, למשל גלאי של רכבים שכבר מגיע עם המטלאב, או גלאי של אנשים שמגיע עם המטלאב, או גלאי של כל דבר אחר שאתם כבר מכירים, או שפיתחתם, אז אפשר להשתמש בו בשביל שהגוי הזה יציע לכם כבר, יציע לכם את הרכבים בפריימים הבאים, ואתם תוכלו לקבל את ההצעות שלו, תוכלו לתקן את ההצעות שלו, תוכלו להתעלם מההצעות שלו, זה עוזר לעשות את התהליך הזה הרבה יותר מהר.
בנוגע לוידאו, אז בוידאו הפריימים הם לא בלתי תלויים, וזאת אומרת שאם יש לי רכב שמופיע בפריים הראשון, אז כנראה שהוא גם מופיע בפריים הבא, ואפשר לעזר בזה, אפשר לעזר בתלות הזאת בשביל להאיץ את התהליך של הלייבלינג. זאת אומרת, אני יכול לסמן את הרכב הזה בפריים הראשון, ולהגדיר אלגוריתם עקיבה שבעזרתו אני אעקוב אחרי הרכב הזה בפריימים הבאים. וככה באמצעות כמה קליקים של עכבר, אני יכול לתייג מאות תמונות. כאן ראיתם 10 שניות של וידאו, 30 פריימס פר סקנד, 300 תמונות בכמה קליקים של עכבר. ככה אני יכול לאמן גלאי שיגלה לי את מה שאתם רואים בצד שמאל של המסך, רכבים, ובצד ימין אתם רואים כבר גלאי שעובד ברמת הפיקסל. זאת אומרת, אני רואה, הפיקסלים הירוקים זה הפיקסלים של הכביש שאני יכול לנסוע בו בלי לדרוס אף אחד, הפיקסלים הכחולים הם פיקסלים ששייכים לרכבים, זה מה שנקרא Semantic Segmentation. השאלה היא איך אני מייצר כזה גלאי ברמת הפיקסל. בשביל לייצר כזה גלאי, אני צריך גם לתייג את הדאטה שלי ברמת הפיקסל. וגם זה משהו שאפשרי באמצעות אותם הכלים שהזכרנו קודם, גם ה-Image Labeler, גם ה-Video Labeler, שניהם יודעים לעבוד עם דאטה שהוא ברמת הפיקסל. אני ארוץ טיפה עם הסרטון. ברגע שאני מגדיר את הקלאסים שיש לי בבעיה, אני יכול עכשיו להתחיל לסמן את האובייקטים שלי ברמת הפיקסל. יש אפשרות לעבוד עם פעולות של float fill, עם סימון של פוליגונים, עם brush. יש לנו אפילו פיצ'ר שנקרא smart polygon, שאני בעצם מסמן קצת מעבר לאובייקט שלי, והוא כבר ידע להתכנס ולהצטמצם ככה שהוא יתאר במדויק את האובייקט שלי. ואז אפשר לאמן גלאי שעובד ברמת הפיקסל. אז דיברנו על תמונות, מה לגבי אודיו וסיגנלים חד-מימדיים, אז בשביל זה יש, כמו שיש את ה-Image Data Store, שעוזר לי לנהל המון קבצים של תמונות, יש לי את ה-Audio Data Store, שעוזר לי לעשות את אותו דבר עבור קבצי אודיו, יש גם Audio Labeler בשביל לתייג אודיו, ו-Signal Labeler בשביל לתייג סיגנלים חד-מימדיים, זה משהו שנוסף עכשיו בגרסה החדשה, 2019. נעבור לאתגר הבא. אז בנוגע לשימוש בחומרה חזקה בשביל להאיץ את התהליך של האימון, אז במטלאב אתם יכולים לעבוד עם ה-GPU שלכם, זה הדיפולט בעצם במטלאב, אם יש לכם GPU של NVIDIA, תומך קודה, אז אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד. זה הדיפולט, הכל נעשה עבורכם מאחורי הקלעים. אם אין לכם GPU נתמך, אז, ואם אין לכם את הכלי שלנו שנקרא Parallel Computing Toolbox, זה גם משהו שנדרש בשביל העבודה עם ה-GPU, אז האימון יתבצע על ה-CPU, פשוט יהיה יותר לאט, זה הכל. עם MATLAB אפשר גם לאמן על כמה GPUים שנמצאים לכם על אותו מחשב, ועם MATLAB גם אפשר לאמן על קלאסטר, סרבר חזק, וכמובן על ענן, ומלאחרונה גם על 8PC boxes כמו ה-NVIDIA DGX. מה שיפה במטלאב זה שהשליטה על סביבת האימון מתבצעת באמצעות פרמטר אחד בתוך הפונקציה של הגדרות האימון שנקראת Training Options, הפרמטר של Execution Environment, אם תבחרו שהוא יהיה אוטו או לא תיגעו בו בכלל, אז הוא יאמן על ה-GPU או על ה-CPU אם אין לכם GPU נתמך, אם תשנו אותו למולטי-GPU אז הוא יאמן על כמה GPUים, ואם תגדירו אותו כפרלל אז הוא יהיה הפרופיל הפרללי שהגדרתם במטלאב. כאן אפשר לראות את התמיכה שיש עכשיו גם ב-NVIDIA GPU Cloud ובתחנות DGX, כמו שאמרתי. חשוב להדגיש רק שמבחינת המהירות של האימון, אם נשווה את MATLAB לסביבות החינמיות, הקוד פתוח, אז האימון ב-MATLAB הוא הרבה יותר מהיר, בעיקרון MATLAB היא סביבה הרבה יותר מהירה מסביבות כמו, מהסביבות שמבוססות פייתון, היא מהירה יותר מפייתון באופן כללי, ובפרט לתחום של Deep Learning. אתם רואים פה תהליך אימון שרץ פי ארבעה יותר מהר במטלאב מאשר עם TensorFlow. בנוגע ליכולות ויזואליזציה ודיבאגינג, זה היה האתגר השלישי. אז קודם כל מטלאב היא סביבת דיבאגינג מעולה, ועם יכולות ויזואליזציה מאוד חזקות, ובפרט לתחום הזה של Deep Learning, יש לנו את הטרנינג Accuracy Plot שמראה לנו תוך כדי שהאימון מתקדם, האם הוא מתקדם באימון הרצוי, בכיוון הרצוי, האם הדיוק משתפר, האם הלוס יורד, אנחנו יכולים לעצור את האימון בכל שלב ולשנות פרמטרים, אפשר גם להנחות את האימון לעצור אם מתקיים איזשהו תנאי מסוים, ואם יש לנו כבר רשת מאומנת ואנחנו רוצים לדעת מה היא למדה, אז יש לנו יכולת להציג את זה עם טכנולוגיית ה-Deep Dream, אנחנו יכולים לראות את ה-Activations, שכאן למשל אנחנו רואים ערוץ בצד ימין שמגיב חיובי חזק, לעיניים ולפה.
בסדר, זה ערוץ שתואם לתמונה שאתם רואים. וגם אפשר לראות את המשקולות, את הפילטרים של שכבות הקונבולוציה, וזה משהו נחמד, ה-Class Activation Mapping, למי שלא מכיר, זה דרך לראות האם חלק מסוים בתמונה שלנו מבלבל את הרשת וגורם לה לבצע prediction שגוי. נגיד שאימנתי גלאי או מסווג שמבדיל לי בין כלב וחתול. אז הכנסתי לו הרבה תמונות של כלבים, הרבה תמונות של חתולים, והוא עובד נהדר על הטריינינג סט, ואז כשאני מנסה לבדוק אותו על תמונות חדשות של כלבים וחתולים, התוצאות הן על הפנים. אני שואל את השאלה למה, אז אני מפעיל את הטכנולוגיה הזאת, את ה-Class Activation Mapping, והיא מראה לי מה בעצם גורם לרשת להגיד את מה שהיא אומרת, למה היא אומרת על תמונה מסוימת שהיא כלב. ואז כשאני מפעיל את זה, אני מגלה שהאזורים החמים הם בכלל לא על החיה, אלא הם על הרקע. ואז אני מגלה שבעצם את כל הכלבים שלי אני צילמתי על רקע לבן, ואת כל החתולים שלי אני צילמתי על רקע אדום, ובעצם מה שהרשת למדה זה להבדיל בין הרקע הלבן והרקע האדום, ולא בחיה שבכלל מעניינת אותי. אז ככה אני יכול לגלות את זה עם הטכניקה הזאת. עוד כמה נקודות של ויזואליזציה. אז כמובן אפשר לייצר confusion matrix מתקדמות במטלאב, זה כלי נחמד, ה-Deep Network Designer. בעצם היום אתם כבר לא צריכים לתכנן רשתות עם פקודות, לא צריכים להקליד, לא צריכים להיזכר איך קוראים לפונקציה, לא צריכים להיזכר מה הסינטקס שלה. יש לכם היום כלי גרפי שאפשר לתכנן איתו את הרשתות, ובסופו של התהליך, בלחיצת עכבר, אתם מקבלים את קוד המטלאב שהייתם צריכים לכתוב אם לא הייתם מכירים את הכלי הזה. אז זה ה-Deep Network Designer. אז הכלי הזה גם מאפשר לכם לבנות רשתות, גם לייבא רשתות, לייצא אותן, וגם לנתח רשתות, בעצם באמצעות ה-Network Analyzer, אני תמיד משווה אותו לאיזשהו ספלצ'ק של רשתות במטלאב, זה כלי שלוקח את הרשת שלכם או רשת של מישהו אחר, והוא יודע להגיד לכם אם יש בעיות בארכיטקטורה, אם לא חיברתם שכבה מסוימת לשכבה אחרת, אם יש איזשהו mismatch של data types או של גדלים, אז זה ה-Network Analyzer. וכאן אתם רואים סרטון שממחיש את תהליך העבודה עם הכלי הגרפי הזה לבנייה של רשתות. יש לי כל מיני שכבות שאני יכול לבחור ביניהן, אני פשוט גורר אותן, מחבר אותן, משנה פרמטרים פה בצד ימין, ובסוף מייצא את הרשת שלי הלאה, או כקוד או כאובייקט. בנוגע למודלים שאחרים פיתחו, איך אני יכול לבוא ולטעון אותם למטלאב ולשנות אותם? אז זה האתגר הרביעי. אז קודם כל מטלאב מקלה עלינו מאוד להשתמש ברשתות המפורסמות, AlexNet, VGG, ResNet, Inception וכולי, אני יכול לטעון אותם בפקודה אחת לתוך המטלאב, וכל גרסה אנחנו מוסיפים עוד ועוד רשתות שאפשר לטעון אותם באמצעות שורת קוד אחת לתוך המטלאב בצורה נוחה. מה קורה אם מצאתם איזושהי רשת מאוד מעניינת, אבל לצערנו היא לא פותחה עם מטלאב. אז יש אפשרות לבוא ולטעון אותה למטלאב גם כן. אנחנו, יש לנו אימפורטרים לקרס, אימפורטרים לקפה, ויש לנו בעצם את הממשק של היבוא מתוך ONNX, מתוך ה-Open Neural Network Exchange, פורמט שאפשר לשמור בו רשתות שאומנו בסביבות כאלה וסביבות אחרות, אז אפשר לשמור את הרשת כ-ONNX ולייבא אותה למטלאב, ואגב גם הפוך, זאת אומרת אפשר לבוא ולקחת רשת שאימנתם במטלאב, לשמור אותה כ-ONNX ולהעביר אותה לחבר שלכם שבמקרה עובד עם סביבה אחרת. אז זה בעצם התהליך, מה שאתם רואים פה, איך אני עכשיו בא וטוען רשת שמפורסמת, ומשתמש בה בשביל לעשות קלסיפיקציה לתמונה, אז יש לי כאן את התמונה של הפלפלים שמגיעה עם המטלאב, אני עכשיו טוען את AlexNet באמצעות שורת קוד אחת, נט שווה AlexNet, או כל שם אחר שתקראו לזה שווה AlexNet, אני יכול לראות את השכבות של AlexNet, או בצורה הזאת, או בצורה הגרפית כמו שדיברנו, AlexNet, שכבת כניסה שלה מצפה לתמונות בממדים של 227 על 227, כמו שרואים בשורה שורה הראשונה, השורה שהייתה באדום, ולכן אני צריך לשנות את הממדים של התמונה שלי, שהיא במקרה לא במידות האלה, אז אני משנה את זה עם Image Resize, ומכניס אותה לרשת עם הפקודה Classify, ומקבל את התוצאה, מה שהרשת ראתה פה בתמונה זה bell pepper, פלפלים, פפריקות. אז בנוגע ליבוא, של רשתות מ-ONNX, אז עם פקודה אחת, השורה השלישית פה, אתם רואים אותה, Import ONNX Network,
אני יכול להסתכל על רשת שפותחה בסביבה אחרת, אני יכול להסתכל עליה עם כל הכלים שיש במטלאב, עם הנטוורק אנלייזר, עם הכלי הגרפי לבנייה של רשתות והעריכה שלהם, והייצוא מתבצע גם מפקודה אחת ממטלאב לסביבות אחרות, עם הפקודה Export ONNX Network, ואנחנו רואים את זה הרבה, אנחנו רואים הרבה צוותים שבהם יש גם מטלאב וגם כלים אחרים, והם עובדים יפה מאוד ביחד, יש אנשים שאוהבים לעבוד בכלי מסוים, ולא נשנה את זה. אנחנו רואים הרבה אנשים שעובדים למשל עם סביבות החינמיות, והם בכל זאת רוצים לעבוד עם מטלאב בגלל כל מיני יכולות ייחודיות שיש למטלאב לדיפ לרנינג, כמו הלייבלינג שראינו קודם, וכמו היצירה האוטומטית של קוד, שנדבר עליה עוד מעט. ויש אנשים שרוצים לעבוד עם מטלאב, אבל עדיין צריכים גישה למודלים המפורסמים, או מודלים טובים שפותחו על ידי הקהילה בשפה אחרת, אז גם הם בעצם צריכים את הממשק הזה, כמו שאתם רואים פה. אז הגענו לנושא של deployment. אז בסביבת מטלאב יש כמה כלים שעוזרים לכם לבצע deployment למודל שלכם, לטרגטים כאלה ואחרים. קודם כל המטלאב קומפיילר שמייצר executables מתוך הקוד שלכם. יש את המטלאב פרודקשן סרבר שעוזר לכם להגיע למערכות אנטרפרייז. מטלאב קודר זה כלי שממיר מטלאב לקוד C, C++, וזה עובד כמובן גם על רשתות של דיפ לרנינג. ו-GPU קודר זה כלי שיודע לייצר לכם קוד קודה מתוך המטלאב, כדי שתוכלו להריץ את הרשת שלכם על GPU'ים. ואמרתי שהוא יודע לעבוד עם רשתות, אבל זה לא רק רשתות, ה-GPU קודר גם יודע לעבוד על הקוד מטלאב שלכם, על אלגוריתמים של Computer Vision, זאת אומרת הרבה פעמים הבעיה שלנו, המשימה שלנו היא לא משימה רק של Deep Learning, אלא יש גם מעטפת של עיבוד תמונה, של ראייה מוחשבת מסביב, אולי כמה דברים מטלאביים יותר, אז עם ה-GPU קודר אפשר לייצר קוד לכל האלגוריתם שלכם. ככה אתם יכולים בסופו של דבר עם המוצרי קודר של MATWORKS לעשות טרגטינג גם למעבדים של אינטל תוך שימוש ב-MKLDNN, גם לפלטפורמות של ARM תוך שימוש בספרייה של ARM Compute, וגם ל-GPU'ים של NVIDIA. ואפשר לראות ככה קצת ביצועים של MATLAB בהשוואה לסביבות אחרות, אז למשל על מעבד של אינטל, MATLAB מהיר פי 3.3 מאשר TensorFlow, כאן אתם רואים את MATLAB בצהוב, זה הפריימרט שאפשר להשיג עם MATLAB, בהשוואה לפייטורץ' בירוק, MXNet באפור וטנזרפלו בכחול, וזה עבור שלוש ארכיטקטורות שונות, Inception, VGG ורזנט, זה רץ על PC. כאן אתם כבר רואים השוואה, למשל על Jetson TX2, שזה כבר כרטיס של, שגם נגריל אחד כזה במסלול של העיבוד תמונה, בסוף היום, אז אתם רואים שמטלאב עם ה-GPU קודר בצהוב הרבה יותר מהיר מה-TensorFlow עם TensorRT בכחול, ושוב צריך להדגיש, TensorRT זה אופטימייזר של NVIDIA רק למשימות של Deep Learning, בעוד שה-GPU קודר של מטלאב יודע לייצר קוד לא רק עבור Deep Learning. אז הנה כמה קצבים שאפשר להשיג באמצעות הכלי הזה עבור יישומים שונים. אתם רואים כאן קלסיפיקציה עם AlexNet בצד שמאל למעלה ב-30 frames per second, גילוי אנשים בצד שמאל למטה ב-66 frames per second, גילוי רכבים וגילוי של נתיבים. אז עשיתי לכם ככה סקירה של כל מיני יכולות של מטלאב בתחום של הדיפ לרנינג. לא דיברנו על האפשרות להגדיר שכבות משלכם, אם אין במקרה במטלאב שכבה שאתם צריכים, יש ממשק שאתם יכולים להגדיר בעזרתו שכבות נוספות, loss functions מתקדמות, יכולות אוגמנטציה חזקות מאוד שיש למטלאב, ופיצ'ר נחמד נוסף זה ה-Hyper Parameter Tuning, שעוזר לכם למצוא בצורה אופטימלית את ה-Hyper Parameters האופטימליים לבעיה שלכם. אז בעצם ראינו כבר יכולות של מטלאב בעולם של דיפ לרנינג עבור תמונות ועבור סיגנלים, יש גם אפשרות לעשות במטלאב דיפ לרנינג עבור מידע נומרי, מטריצות שהן לא בהכרח ייצוג של תמונה, ויש גם כלי לעבודה עם טקסט שנקרא Text Analytics Toolbox. ובעצם, כמו שהראיתי בהתחלה, מטלאב מאוד מפשטת ומאוד מקלה על התחום הזה של דיפ לרנינג. היא נותנת לכם סביבת עבודה אחת, פלטפורמה אחת, שבה אפשר לבצע את כל הדיפ לרנינג וורקפלואו, מהגישה לדאטה שלכם שיכול להימצא בכל מיני מקומות, דרך
לייבלינג, אוגמנטציה לתמונות, יבוא של מודלים מכל מיני מקומות, פיתוח של מודל תוך שימוש בחומרות שונות להאיץ את הביצועים, יכולות ויזואליזציה, ובסופו של דבר, הפצה של המודל שלכם לטארגט כזה או טארגט אחר. בערוץ היוטיוב שלנו אפשר לראות כל מיני סיפורי משתמש, שגם הוצגו פה בכנסים קודמים שלנו בלייב. זה למשל סיפור מתעשייה אווירית, שמספרים על איך הם השתמשו בדיפ לרנינג עבור פרויקט של גילוי רחפנים, גילוי רחפנים בווידאו, והם השתמשו במטלאב בשביל לעשות את זה. זו חברת HP, שהיא הלקוח הראשון של ה-GPU קודר בישראל, גם הם בפרויקט של דיטקשן, של ברקודים, גם הם משתמשים בכלים שלנו, וגם היום אתם תשמעו עוד סיפורים של אנשים שמשתמשים במטלאב עבור דיפ לרנינג, בהמשך היום. אנחנו משקיעים המון בשיפור היכולות של הדיפ לרנינג בסביבת מטלאב. זו למשל סקירה של כמה פיצ'רים שנכנסו ב-R2017B, שזה לפני שנה וחצי. זה ב-R2018A, שזה לפני שנה. זה. זה חידושים שנכנסו ב-R2018B, שזה מלפני חצי שנה. וכאן ובשקף הבא יש לכם, שוב יהיה לכם גישה לכל השקפים, וזה גם מופיע מהבלוג, זה בבלוג שלנו. אתם תוכלו לראות את החידושים בגרסת R2019A. בגדול, ב-R2019A אנחנו הוספנו כלי לתחום של Reinforcement Learning. אז למי שלא מכיר את התחום ואיך הוא משתלב בכל העולם הזה של Deep Learning ו-Machine Learning, אני אעשה קצת סדר. אז ב-Machine Learning יש את התחום של Unsupervised Learning, ששם אין לנו בעצם מידע עם לייבלים, ואנחנו פשוט מחפשים דפוסים טבעיים במידע שלנו. למשל, אם יש לנו נתונים של כל מיני פרחים, אז אנחנו מחלקים אותם ככה, עושים קלאסטרינג לזנים שונים. בסופרוויזד לרנינג, יש לנו מידע שהוא לייבלד, ואנחנו רוצים לבנות מודל חיזוי. אז אם הקלאסים במוצא הם בדידים, כמו חתול ומכונית, אז זה מה שנקרא קלאסיפיקציה, ואם המוצא הוא רציף, כמו טמפרטורה או זווית, זה מה שנקרא רגרשן. דיפ לרנינג שדיברנו עליו, זה מקרה של משין לרנינג, שבו החילוץ פיצ'רים לא מבוצע ידנית, אלא אוטומטית. ו-reinforcement learning, ב-reinforcement learning התהליך של הלמידה הוא, של המחשב, הוא מתבצע באמצעות ניסוי וטעייה. אז זה סוג של machine learning שבו אנחנו מאמנים דבר שנקרא agent, סוכן, על ידי אינטראקציות חוזרות עם דבר שנקרא סביבה, environment, ויש פה תהליך של ניסוי וטעייה שמשתמש במערכת של reward כדי למקסם את ההצלחה. זה בטח לא מובן, אז אני אסביר את זה עם דוגמה. זה השלב שבו כולם מתאפנטים מהסרטון. ניקח בתור דוגמה מקרה של רכב אוטונומי, תכף אני אפסיק את זה כדי שתקשיבו לי. רכב אוטונומי שאנחנו רואים פה בצד ימין, רכב כחול, אתם רואים את הרכב הכחול שנוסע בכביש של 5 נתיבים ולא מתנגש ברכבים האחרים? אז אם המטרה שלנו היא לעקוף את הרכב שלפנינו על ידי החלפה של נתיבים, אנחנו צריכים לדעת קודם כל על איזה חלק בעולם מותר לנו לנהוג, מותר לנו לנהוג על כביש, כן, לא באוויר. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת ממה עלינו להימנע. אנחנו לא רוצים להיכנס לתוך בורות, אנחנו לא רוצים להיכנס למעקה הפרדה וגם לא להתנגש באף רכב. אנחנו גם צריכים לחשוב על איזושהי אסטרטגיה אופטימלית לבצע עקיפה. נכון? כשאנחנו נוסעים נגיד מאחורי רכב, אנחנו רוצים לעקוף אותו, ויש רכב בנתיב שליד, אז יכול להיות שאנחנו נחכה שהרכב בנתיב שליד ייסע קצת, ורק אז נעבור לנתיב שליד ונאיץ ונעקוף את הרכב שהיה מלפנינו. יכול להיות שאנחנו ננסה להשתחל לפני הרכב שליד, ואז לעקוף את הרכב שהיה לפנינו. אז יש פה, התשובה לשאלה בעצם תלויה בהרבה משתנים שהם כל הזמן משתנים, מה המהירות שלנו, מה המהירות של הרכב שלפנינו, מה המהירות של הרכב שלידינו, מה מידת הסיכון שאנחנו מוכנים לקחת, אם אנחנו רוצים להשתחל או לא רוצים להשתחל. אין פה איזשהו טרנינג סט קבוע, כל סיטואציה היא שונה והיא גם משתנה כתלות בצד שבו אנחנו נוקטים. זאת אומרת, ההחלטות שאנחנו מקבלים הן בעלות השפעה ישירה על העולם שסביבנו, וזה משפיע על ההחלטות הבאות שלנו. ו-reinforcement learning עוזר לנו למצוא את הדרך הכי טובה לפתור בעיה שכזאת. אז במקרה שלנו, האג'נט, הסוכן, הוא המחשב של הרכב שלומד איך לנהוג, ויש בפנים איזושהי policy, שזה מיפוי בין המצב לבין פעולה, בין המהירות ומה שקורה סביבי, לבין הפעולה שאני אנהג, הפעולה שאני אבצע בנהיגה. אני סובב את ההגה, אני אאיץ, אני אבלום. ומכונית אוטונומית מאומנת בעצם לא צריכה שום דבר חוץ מאותה פוליסי. בדרך כלל אנחנו מוצאים רשתות עמוקות באג'נט, כי הן יכולות למדל בעיות מורכבות,
וכאמור, עכשיו יש לנו בסביבת MATLAB את ה-Reinforcement Learning Toolbox, שהוא מאפשר לנו לתכנן ולאמן policies בעזרת אלגוריתמים של Reinforcement Learning, גם עבור בקרים וגם עבור מערכות קבלת החלטה, מערכות קבלת החלטה אוטונומיות. אפשר למדל עם MATLAB את הסביבה, אפשר להשתמש באלגוריתמים של Reinforcement Learning שמגיעים עם הכלי או אלגוריתמים שאתם פיתחתם, אפשר להשתמש בכל מיני חומרות כדי להאיץ את התהליך של האימון ובסוף לבצע deployment. אז כאן אתם רואים איזושהי דוגמה, למשל ממשחקי מחשב, שהמחשב לומד בעצמו שכדאי מאוד, אתם רואים בצד ימין למעלה, כדאי מאוד ליצור איזושהי מנהרה ולהשחיל את הכדור שמה, ואז זה כבר יוריד לי הרבה הרבה מהבריקס שמופיעות, ובצד שמאל למטה הופיעה דוגמה גם תוך MATLAB של רובוט שלמד ללכת בלי ליפול. עוד דברים שעשינו בגרסה החדשה של הדיפ לרנינג, בתחום של הדיפ לרנינג, אז זה בעצם הוספנו תמיכה במידע 3D, הרחבנו את התמיכה במידע 3D, יש עכשיו מעל 20 שכבות שתומכות בתמונה ב-3D, וגם התהליכי העבודה של הסמנטיק סגמנטיישן יודעים לעבוד עם המידע מהסוג הזה. הוספנו תמיכה בגילוי אובייקטים באמצעות יולו, ותראו דוגמה של זה במסלול של העיבוד תמונה מי שיבוא. אפשר עכשיו ליצור custom layers עם כמה קלטים ופלטים, ואפשר עכשיו לבצע deep learning גם עבור יישומים של סיווג קטעי וידאו ו-gesture recognition. אנחנו עובדים על עוד המון יכולות חשובות שייכנסו בזמן הקרוב, לא נוכל לפרט על זה עכשיו, אבל הראש הגדול שלנו והמחשבה על העתיד של התחום ה-deep learning וה-machine learning, זה הביא לכך שבחודש ינואר האחרון, חברת גרטנר, שזו חברה של מחקר וייעוץ בתחום ה-IT, זו חברה בלתי תלויה, כן, היא לא מקבלת כסף ממאטוורקס, היא מייעצת באופן אובייקטיבי למעל 15,000 חברות ברחבי העולם. החברה הזאת מוציאה כל כמה זמן את המג'יק קוואדרנט שלה לתחום כזה או לתחום אחר, ובינואר השנה היא הוציאה את המג'יק קוואדרנט שלה לפלטפורמות של דאטה סיינס ומשין לרנינג, והיא בחרה, היא מקמה את MATWORKS בתחום של הוויז'נריז, כאן ממש על סף, על סף הכניסה למשבצת של המובילים בתחום. עשינו תנועה מאוד יפה בשנים האחרונות לכיוון הזה, אנחנו נמצאים היום מעל חברות כמו מייקרוסופט וגוגל, לפחות לדברי גרטנר. לפני שאני אסיים, מי שרוצה להתנסות בהנדזון של דיפ לרנינג, אז אתם יכולים לעשות את זה בחינם, בלי MATLAB שמותקן לכם בכלל על המחשב, אתם צריכים להיכנס ל-matlabacademy.matworks.com, כאן בצד ימין למטה יש לכם את הקישור, נכנסים לדיפ לרנינג און-רמפ, זה חינמי, צריך בסך הכל שם משתמש וסיסמה באתר של MATWORKS, שזה תהליך שלוקח חצי דקה, ואז אתם יכולים לעשות את הטוטוריאל הזה, שמכיל גם סרטונים וטקסט ותרגילים שנותנים לכם, שאת התרגילים אתם מבצעים באמצעות MATLAB שנפתח לכם בדפדפן, לא צריך להתקין שום דבר. אתם גם יכולים להירשם לקורסים שאנחנו מעבירים בתשלום, במרכז ההדרכה שלנו העברנו כבר כמה מחזורים של קורס Deep Learning Hands-on מאוד מוצלח. זה הכל, אני מקווה שלמדתם למידה עמוקה על יכולות הלמידה העמוקה של MATLAB. תודה רבה.